הכנה לשינה. בעל הסולם, מאמר השלום. גלגל שינוי הצורה. באופן אשר זמן קיומו של כל מצב ומצב הוא רק זמן מסוים, המספיק לגידול קומתו של הרע שבתוכו, בשיעור כזה שאין הציבור יכול עוד להימצא בו, אשר אז מוכרחים הציבור להתקבץ עליו ולהרוס אותו ולהסתדר במצב יותר טוב לתיקונו של הדור ההוא.